הרב הירשמן, בבית המקדוש היו שוחטים את הקורבנות. פעימות. את העופות לא היו שוחטים, לא היו שוחטים. היה נקרא מליק. מליקי. מה זה מליקי? מה זה מליקי? הוא מולקס וישוי ממול אורפוי ולא יעבדים. מה? היה לו ציפורן. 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 והיה לוקח את התרנגול. לא תרנגול, סליחה. יונה. עופות. רק יונה. ולא שחט אותה מהצוואר, רק מהעורף, מהצד השני. זאת אומרת, במקום מכאן, מכאן. כן, ולא עם זקין, עם הציפורן הזה. הציפורן היה? היה מכניס, ככה, עד שנשחט את הסימוני. במקום מהצד הזה, מהצד הזה. אז היה לו ציפורן גדולה. בטח, לכל כהן. לכל כהן היה לו ציפורן גדולה, שזה כאילו היה סכין. אני מכיר היום כהן שלמד בעיר עתיקה, הלכת קורבנות, ואומר לי... את זילברמן. לא זילברמן, היה כהן רזובסקי אחד. כהן, הוא למה, הוא בא אליי, הוא הורד את הציפור, נעניק לאכול מליקי. הוא מוכן. מוכן. כך הוא אמר לי, מליקי הוא כבר מוכן, והוא אמר לי גם קמיצי. זה הבוידוס הקושר של במקדוש, הוא אמר לי... אה, נמדה קשה, מליקי? בטח, מליקי מליקי. מה, הציפור? שלא תמוד, לא, לא תמוד באמצע. צריכים להשגיע. טוב, יש כאן איזה אומנות. בטח. אז הוא אמר לי שהוא מוכן מליקי וקמיצי, שקמיצי גם הבוידוס קושר של...